הערב אנחנו חושפים שעמותת הימין חוננו, זו שעד היום התפרסמה כמסייעת משפטית לחשודים בתג מחיר, גם מעבירה מענקים, לפעמים בגובה של עשרות אלפי שקלים, לפעילים שהורשעו בפשעים חמורים נגד פלסטינים, בין המשפחות שזוכות שם לתמיכה, מכספי התורמים, קובע רוצח אמי פופר, חברי מחתרת בת עין, וצבי סטרוק, שחטף והתעלל בנער כפות. החלק המדהים הוא שתשלום הכסף לכל אותן עבריינים מוכר לצורכי מס, כך שהטרור מתנהל על חשבוננו. הנה התחקיר שהכנתי יחד עם דניאל אלעזר. עלי סעד דוואבשה, פעוט בן שנה וחצי, נשרף למוות במיטתו, כאשר אלמונים מציתים בלילה את ביתו בכפר דומה שליד שכם. הגיעו רעולי פנים וזרקו בקבוק תבערה אחד לפחות, מהחלון הזה. Down here you do have the remnants of baby Ali, you have the milk bottle that he used. גם אם יתפסו האחראים להצתת המשפחה בכפר הפלסטיני דומה, לא בטוח שכולנו נגיב בזעזוע מול גל הגזענות והשנאה. מתברר שעמותת חוננו, שזוכה להכרה מהאוצר בפטור ממס על התרומות שלה, משלמת בשנים האחרונות סכומים גבוהים ישירות למשפחות של פעילי טרור מהימין, שנעצרו או אפילו נאסרו. הערב אנחנו חושפים את רשימת החשודים והמורשעים שקיבלו מענקים מקופת העמותה, גם לאחר שחלקם הוכרזו כחברים בארגון טרור, או אפילו כרוצחים ממש. עמותת חונון, שלום, דבר אתכם. אני רוצה לבר לגבי אפשרות להעביר תרומה דרככם. אתה רוצה באשראי לי פעם? תרומה, רק שאני יודע גם לאן היא הולכת. אנחנו קודם כל עמותה לסיוע לחיילים ואזרחים שנקלעו למצוקה משפטית בעקבות המצב הביטחוני. נשמע תמים, אז בנוסף לייצוג המשפטי, חוננו דיווחה לרשות המיסים ששילמה כ-200 אלף שקלים למשפחות של טרוריסטים יהודים, למשל לקארול פופר, אביו של אמי פופר, שטבח בשבעה פלסטינים במאי 1990. הוא קיבץ את הפועלים שהגיעו למקום ודרש מהם תעודות זהות, ואז ירה בהם כמו בחיטת יורים. מהם אפילו רק כולה. קיבלתם בשנה שעברה עם חרמה על סך 6,030 שקלים. זה לא עובר אליי, זה עובר אליו. עובר אל מי? עובר לעמי. האם זה נכון להעניק פטור ממס לתרומות שמועברות אליו? איזה מס? זה הכל התרומות. חוץ מחננו אין תרומות יותר. ברשימה מופיעים גם שלושה מבני משפחתם של חברי מחתרת בת עין, שלום דביר ואופר גמליאל, שהכינו עגלת תופת כדי להרוג תלמידות ערביות בבית ספר במזרח ירושלים. שלושה חברים במחתרת היהודית המכונה מחתרת בת עין הורשעו היום בניסיון לרצח פלסטינים. יפעת אל קובי מחברון, שהשליחה אבנים ונכנסה לפנתיאון בזכות מילה אחת. שרמוטה! שרמוט! קיבלה לפי הדוח מאותה עמותה מענק של כ-10,000 שקלים. עוד בנתמכים צבי סטרוק, בנה של החקית בדימוס מהבית היהודי, שנידון בבית המשפט העליון לשנתיים וחצי בכלא, אחרי שחטף, כפת והתעלל בנער פלסטיני. צבי, אתה אולי רוצה להביא איזה חרטה? ושימו לב לבועז אלברט מיצהר, שלפי הדיווח למס הכנסה, קיבל מכוננו אחרי מעצר 58,000 שקל. כוחות משטרה גדולים הגיעו אתמול ליצהר כדי לעצור את אלברט, אחרי שהפר פעם נוספת את הצו שאוסר עליו להיכנס לשטחי יהודה ושומרון. אנחנו בכל מקרה נמשיך להיות ליצהר שמחים, ואם צריך בשביל זה להיות בכלא, אז אנחנו בשמחה נהיה בכלא. שלום בועז. אין לי כל כך נושאים משותפים לדבר איתך. גם אתה קיבלת, אני מבין, בשנה שעברה תמיכה כספית מהעמותה הזאת. טוב, שיהיה לך היום טוב, שמעתי את השאלה. בהצלחה רבה, נמשיך התחקיר. בעיניי זה אבסורד שבמצב שבו כולם מדברים על להילחם בתג מחיר ובטרור יהודי, בדלת האחורית ממשלת ישראל מסבסדת את ההגנה המשפטית של אותם טרוריסטים, ואחרי שהם מורשעים, המשפחות שלהם ממשיכות לקבל מענקים. חלק מהכסף הזה מגיע מהכיס של כולנו, מתקציב המדינה. אז כמה כסף מגלגלת עמותת חוננו שמעבירה מענקים למשפחות של פעילי הטרור היהודי? מחזור התרומות השנתי עמד ב-2013 על יותר מ2 מיליון ש"ח, מתוכם אגב כרבע מיליון גויסו מהציבור בטלמרקטינג. ההוצאה באותה התקופה הסתכמה, תראו, ב-2,300,000 שקל. למה שימש הסכום הזה? 500,000 שקלים שולמו לעורכי דין שייצגו נאשמים או חשודים בפגיעה בפלסטינים. זה לא נתון חדש. אבל מדיווחי חוננו לאוצר מתברר שכ-200,000 שקל עוברו כתמיכות כלכליות ישירות לאסירים, ועוד קרוב ל-50 הוענקו למשפחות שמאחוריהם. המסמך שהצגנו הערב עם שמות הנהנים מהסיוע הכספי
לא פורסם באתר העמותות הממשלתי, למרות שרשות המיסים קיבלה אותו לפני שנה. באוצר מאפשרים להפחית מהמיסים כשליש מהתרומות לעמותות שעברו את אישור ועדת הכספים, וביניהן גם חוננו, ככה שכולכם מסבסדים אותן. למרות שהפטור השנתי הכולל מגיע ל-270 מיליון שקלים, עדיין לא גובשו קריטריונים שיכריעו מי זכאי להכרה ובעיקר מי לא, כך שמדובר בשאלה פוליטית, וגם תשלום למשפחות רוצחים לא פוסל את הטבות המס לעמותה. קשה להאמין, אבל גם פה, בחשבונות הבנק של פעילי טרור, קבור היום הכסף של כולנו. הם לא פועלים כבית משפט, הם מכבדים פסיקות של בתי המשפט, הם לא מחליטים מי טוב ומי רע, הם לא קובעים מי אשם ומי זכאי. הם פועלים במסגרת החוק. הסעיף הזה נועד לעודד תרומות לארגונים חברתיים, לרווחה, לדברים שנמצאים בקונצנזוס, לא לתמיכה בטרוריסטים יהודים ובמשפחות של אנשים שכבר הורשעו. אבל מה זה ענייננו אם ארגון ימין פרטי משלם למבצעים של פשעי השנאה? העמותה ביקשה וקיבלה הכרה ממשרד האוצר, לכן כל צ'ק שבחוננו מגייסים נגרע בחלקו מקופת המדינה, שתקבל פחות מס הכנסה בגלל הזיכוי ממס לתורמים. במילים אחרות, גם אתם שותפים במענקים ששילמה העמותה לחשודים, נאשמים ומורשעים במעשי טרור יהודי. המדינה במתן הטבות במס בעצם נותנת מענקים לאותם גופים. כשהם פועלים פעילות פוליטית, מתוך שיקולים פוליטיים, הם למעשה מפרים את התנאים. הפרו את התנאים, לא מגיעים להם אותם מענקים. מול גל הגינויים לאירועי סוף השבוע, צריך להסתכל גם בשורה התחתונה. נכון להיום, ישראל ממשיכה לסבסד בעקיפין עמותה שמממנת פעילי טרור, בלי לספק על כך דין וחשבון. על זה נשאר רק להגיד בלשון התפילה, חננו מארגון חוננו.